היי חברים, בוקר טוב, השעה 13:00. קמתי אתמול ב-2 בלילה, היה לי כל כך כואב הגוף, והיה לי חום. אני לא מרגישה טוב, אני לא יודעת אפילו למה, אני לא הייתי ליד חולה, אני לא הייתי. אני לא יודעת מה לעשות עם עצמי, אני מחכה שיצא שבת, ואז אני אסע למיון, לעשות את כל הבדיקות, לא רק קורונה, הכל. אני פשוט, יוצא לי דם מהאף, מהפה, כואב לי הגרון בקטע מוגזם, הראש שלי מתפוצץ. אני לא מצליחה אפילו לבלוע, זה כאילו, אני לא יודעת מה לעשות עם עצמי. תקשיבו, בחיים שלי לא הייתי במצב כזה. אני שותה תה עכשיו, זה 13:30. אני לא מסוגלת לעשות כלום. בחיים שאתמול ניסיתי לערוך, לא הצלחתי להזיז את הגוף שלי. ישבתי אולי 30 דקות, פשוט אמרתי, אני לא מסוגלת. אתמול שקמתי באמצע הלילה, היום, והיה לי את החום, אז אמרתי, לא, משהו פה לא בסדר. בהתחלה חשבתי כי לא אכלתי טוב, והגוף חלש, אבל אני לא יודעת מה יש לי. גם לא הייתי ליד חולה. לא הייתי באזורים בכלל, אני בקושי יוצאת מהבית. כואב לי לבלוע, כואב לי לדבר. אני באמת לא יודעת מה אני אמורה לעשות. אני לא יודעת אם ללכת למיון, לא ללכת למיון, אני לא יודעת. טוב חברים, אז ישבתי לאכול ואני מרגישה הרבה יותר טוב. אני לא יודעת אם כרגע אני הולכת למיון, כי מרגישה שאני בסדר וקצת כואב לי הגרון, אבל לא קריטי. אני לא יודעת אם לקבוע בדיקת קורונה, לא לקבוע בדיקה. אני לא הייתי אפילו ליד חולה, אני לא יודעת מה קורה כאילו. וזה לא שדלקת בגרון לא קיימת יותר בגלל הקורונה. אז כרגע אני מרגישה יותר טוב ואני אתקן. שיעול בקשה נשימה יש לך? כן. כאב גרון, משהו נוסף? כן, כואב לי הראש, אני לא מצליחה לקום מהמיטה. אוקיי. היית ליד חולה? לא, לא שאני יודעת. את מעדיפה בדיקה ביתית או בדיקה דרייב-אין? בדיקה ביתית. אז אתה תקבלי הודעת אחרי 48 שעות. טוב, תודה. בחיים שלי לא הרגשתי ככה. זה נורא. דילגתי על פרקים של חלומות בקיץ לפרק שאני... אני לא אוהבת את זה, למה דילגתי בכלל? זה עצוב, אני... מה עשיתי? הוא עוזב עכשיו! אני סתומה? ג'אן בכה, אתם מבינים שג'אן בוכה? סנם, אל תבכי! אל תבכי, סנם, איך הוא עושה מה את זה? בגלל זה לא בא לי חבר שיעזוב אותי! אני מסתורת שאנשים עוזבים אותי! כעבור שנה עכשיו! איזה חתיכו, תראו, סליחה לכל האלה שעשיתי להם, איך זה נקרא, ספוילר, תראו איזה יפה היא. עכשיו תראו את ג'אן החתיך שלי, איזה חתיך. אני לא מרגישה טוב, איזה עצור, וואלה היסטר, מה עשיתי לעצמי. עכשיו אבל יהיה טוב, עכשיו יהיה טוב. עכשיו יהיה טוב, מבטיחה. לא נורא שדילגתי, היה עצוב, אבל מתגברים על זה. בוקר טוב לכולם. אני יותר טוב, אני פחות חלשה, אבל הגרון שלי כאילו נורא, אני לא יכולה לבלוע פשוט. כואב לי הראש. עכשיו 9:15 בבוקר, ואבא שלי יביא לי תה. יו, אני מה זה חלשה, נשבעת לכם, לא הייתי חולה המון זמן. זה כאילו שבר אותי לחתיכות. אני מרגישה כאילו עם הכי חוסר מוטיבציה בעולם. לא בא לי לעשות פשוט כלום. ישבתי מול כל היום במיטה, לא קמתי, ואני שותה מלא תה, ואני מקווה שיהיה בסדר, אני אמשיך לעדכן. היי, לעיסת סולת, אני עצרתי קצת עם הכי טוב. הדבר היחידי שמעניין אותי זה שאני ארגיש טוב. באמת שלא מעניין אותי כרגע משקל, או תוכל אני נראית לא לקחתי 3 ימים. טוב חברים, אז השעה 12 בלילה, אני כבר לא כל כך מתעדת כי אני פשוט לא עושה כלום חוץ מלשבת במיטה ואני רואה ג'אן וסנם שזה כן משפר לי את המצב רוח. אני מרגישה הרבה הרבה יותר טוב. אישרו לי את הבדיקת קורונה, אני רק מחכה שיגידו לי מתי תקרה. למרות שאני לא חושבת שיש לי קורונה, הגרון שלי כבר הרבה יותר טוב ואני
סוף סוף לא מרגישה חלשה. מאוד מקווה שזה לא קורונה. וגם אם כן, אז הכל יהיה בסדר. תשמרו על עצמכם. אני במשך תקופה ארוכה לא ישנה בלילה, מצלמת כל היום, עורכת כל הלילה, עובדת כאילו נונסטופ מסביב לשעון, ועוברת טראומות עם עצמי, אבל אני לא מתייאשת. וכנראה בשביל לנוח, אלוהים אמר, אני אעשה אותה חולה, אין מה לעשות. את תהיי חולה, תשבי איתנו, לא תעשי כלום. וזה מה שאני עושה, אני באמת לא עושה כלום, פעם ראשונה. אז גם את זה צריך, כל לי לבלוע. יש לי טעם הכי מגיל בארץ, בגרון. וזהו. פיס. ראיתי את הסיפור האהבה של ג'ניפר לופס, ואיך קוראים לו? אלכס, אלכס, נו, נראה לי קוראים לו אלכס. קיצר, ראיתי את הסיפור האהבה של ג'ניפר לופס, שהיא התחתנה עם מרק אנטוני, והיא הייתה כל כך מוכזבת, והיא לא רצתה להחשוף את הילדים שלה, ושהם יגורו בלי אבא שלהם, ואז בסוף היא פרקה את המשפחה, ואז היא מצאה סוף סוף אבא, והיא נהייתה מאושרת. ואני מרגישה שאני בחיים, בחיים לא אמצא, ואני לא מאושרת. יואו, למה אני מצלמת את זה בכלל? נכון, אתם גם מרגישים כמוני שאני יודע שאני לא לבד. אהבה זה דבר כואב. אמת, בעודי חולה אומרת לכם את זה. חולה מאהבה. קיצר, אני פה, אני ממורמרת. לכם באיזה פרק אני, כי אני לא רוצה לקלות לכם, אבל זה מה זה עצור. אני לא מסוגלת, אני עצרתי. אהבה כואבת. דברים יכולים לקרות בשנייה וזה כאילו אני כל היום מוכה בגלל הסדרה הזאת. ועוד מעט נגמרת, אני בפרק 150. עשיתי מרתון ארוך, כן. מחר יש לי בדיקת קורונה. אני כך. מראה לי ככה. זהו, אני אבכה לי לבד. אתם תראו אותי בטח בבדיקה. טוב חברים, הבדיקת קורונה הגיעה. הנה סטרחקים ממני. הנה סטייה צלמת. לא שקיעו בי אמבולנס. היי. בסדר, אני מצלמת את הבדיקה, טוב? פעם קודמת היית דפקה לי את ה... כן, אבל היא דפקה לי את זה, מה זה עמוק? היא התעללה לי. לא, לא, היא עשתה לי יותר ממצלך, אני אומרת לה. אוי, לא! רגע. טוב. כן, תתית על השעון. אל תדאג. רק בגלל זה תצאי חיובית. תתית על השעון. עכשיו אף. הנה, עכשיו מכניסים לך את הדג לתוך האף. הנה היא עדינה, ראית איזה עדינה היא? סיימתי! זה אותו נחיר עשו לי, אני לא זוכרת. אין תשובה. עד 48. הלאה, איסטר, תודה. יאללה, בלגן. אימא! תודה רבה. יום טוב, נסיעה טובה. עוד פעם הנחיר. אימא, אם אני יוצאת חיובית, אימא. זו צחקים איתה. אני מרגישה אבל יותר טוב. עשו לי, אבא! איך לא באת? איך פיפת, אתה יודע? צילמת את זה? כן. אבא, הייתה אישה לבושה בחליפה סומו. אבא, אם אני חיובית. את לא חיובית. אני חיר. הוא אדום, מסכן שלי. איי, אני רוצה כבר תשובה, אני מפחדת. חוזרים, יאללה, אווירה. עכשיו הסדרה של ג'ון! נשבעת, I swear to God, רק רגע, ג'ון! ג'ון! הנה ג'ון! אני מרגישה יותר טוב איך שאני רואה אותך, ג'ון. ג'ונם, ג'ונם! אני מרגישה כבר הרבה יותר טוב. ועשו לי את הבדיקה שאני מרגישה יותר טוב. מה נלמד את רוצה? עכשיו אני אראה ג'אן ברשתכם ואז ניפגש שוב. זה הצלצול שלי. עשיתי צלצול של פליצה. אופס. טוב חברים, אז הנני כאן, מדברת אליכם ואומרת לכם שנגמר הוולוג ושאני במתח מבדיקת קורונה, כי אם אני נכנסת לבידוד עוד פעם I'm gonna die, I can't. אני מאוד מקווה שאני אהיה שלילית. אני חושבת שבוולוג הבא אז נדע מה התשובה. אז תחזיקו איתי אצבעות ויהיה בסדר. ואני מרגישה הרבה יותר טוב כפי שרואים. אני אגיד לכם תודה שאתם צופים לי בוולוגים. תזכרו לעשות לייק ותגובה וכמובן להירשם לערוץ. ואפילו אם בא לכם מחוץ על הפעמון הקטן, תלחצו עליו, מה אכפת לכם? תלחצו.
וזהו, אז זה היה היום ולוג מרגש, בכיתי המון דמעות, דמעות של כאב, דמעות של אמא, סתם לא דמעות של דיכאון, איזה מרמרת אני, אנה, רפוף, מה זה, איזה מרמור, מרמרת, אז זהו, love you, peace.